שלום מלכים, אנחנו בסרטון ראשון, אז כן, הפעם אנחנו בסרטון של ידע. אם אנחנו יותר חכמים מהמבוגרים, אז תעשו לייק ותלחצו על הכפתור, יירשם במנוי, זה עוזר לי מאוד וזה בחינם. אז בואו נתחיל. איפה חי נשיא ארצות הברית? בבית הלבן, כולם יודעים את זה. איזה צבע מקבלים אם מערבבים כחול וצהוב? סגול. איך אומרים שלום בצרפתית? אולה, צ'או, בונג'ור. בונג'ור. כיצד נקרא ההר הגבוה ביותר באפריקה? הר מרו, הר קניה. זה נראה מעל העננים, אז נראה לי הר מרו. איך נראה סימן נקודה ופסיק? זה. כמה קלפים יש בחפיסה? 52 אם אני לא טועה. באיזה עיר נמצאים הגנים הרעים? גנים הבאים. דודתי שזה חיפה, סתם, אני יודע. הייתי בחיפה, הייתי בתל אביב, הייתי בירושלים, נראה לי בתל אביב. מהו הספורט הפופולרי ביותר בעולם? לא קריקט, זה בטוח, לא טניס, זה בטוח, בטח שכדורגל. באיזה יבשת נמצאת הודו? הודו זה אמור להיות באפריקה או שאסיה? הודו זה אפריקה. בסיפור לחלוכית, אמא שירה מאחורה בנשף. סליחה על הרעש, פשוט אני עכשיו אצל אורחים, לא בבית. איזה כיוון הוא נגד השעון? לשמאל. ברלין היא הבירה של גרמניה, כי ברלין בגרמניה. איזה כוכב נקרא גם הכוכב האדום? השמש. נוגה. מאדים. נוגה. עם הרצח של מי מציינים בי"א באדר? י"א באדר זה פסח? לא, זה פורים. נראה לי חיים מר זה לא לרוב. מהו יער הגשם הגדול בעולם? לא אמזונס. בוא נראה אם צדקנו בהכל. קיבלת 100, אתה ילד פלא. אתה עברת בהצטיינות, זה מראה עד כמה שאתה סקרן וחוקר. אני סקרן. תגידו, אתם רציניים איתי? אני סקרן וחוקר דברים. אני חוקרת סביבתי ומעודכן במה שמתרחש בעולם. אני ממש לא כזה. אל תחשבו שאני כזה, אני ממש לא כזה. איזה שקרנים, באמת שקרנים. זו באמת תכונה ראויה להרצה. תודה לכם שאתם מריצים אותי, אבל אני לא מה שאתם אומרים. אתה מסוגל להסתכל מעבר מבואה שהיא החיים שלך ולגלות עניין בנושא. החיים שלי זה בתוך המשחקים. כל שנייה אני משחק במשהו. או שאני מסתכל סרטונים. כאילו, מה הקטע? מה הקטע? למרות שהם לא קשורים אליך ישירות. נכון? אז תודה לכם, תודה שצפיתם בי, תעשו לייק ותלחצו על הכפתור השם שבנוי שזה סאב. מאוד נהניתי להיות איתכם. כל מי שצופה בי, אתה גבר. אם אתה בחורה, אז אתה בחורה חמודה. איך.
בחורות לא צופות בי בטוח. מי שבחורה שצופה בי, שירשום למטה. שהיא תרשום למטה. אז גם בת וגם בן, מי שלא צופה בי עכשיו, שיעשה לי לייק, סאב, שיתוף ותגובה, זה מאוד עוזר לי. מה נגיד לכם, יאללה ביי או יאללה ביי מלכים? נגיד, אז יאללה ביי מלכים, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי מלכים.